ברוכים הבאים להישרדות מעלה שחרות 36. המשימה הבאה בהחלט לא קלה, ויהיה מעניין לראות את הקבוצות במיטבן. המשימה כוללת הקמת פירמידה אנושית בצורה המרשימה ביותר. כל חברי הקבוצה חייבים להשתתף במשימה הזאת, ויש להם 3 דקות לעשות זאת. מוכנים? כן! בשיים וחולצה אני אומר אז אולי מפקד. טוב, הבנים למטה. הבנים למטה? הבנים למטה. הבנות למטה. צהוב. מה זה לתרום? מה יש לכם? יולדיים! צוות שפוילים! מה נראה להם? מי עשה את הפירמידה האנושית הזאת עכשיו, על הבוקר? על הבוקר. חכם הברניק פעם אמר לי, אל תעשה פירמידה אנושית עד ששתית כוס קפה אליד. היי, תבין שלו. לחיים. נס קפה, אחי, נס קפה. איזה מבר זה, יאללה. בואו נעשה פירמידה, אתם נותנים לצהובים האלה, לנצח אותם. יאללה! יאללה! בואו, יש לנו אחד. אתה, זה הראש? Значит, x плюс 2 будет 5, что непонятного там? Ребята, вы понимаете, что происходит? Нет, вообще уже. Да все, нет! Хамеш, я дай им лохцим. Лепо! Лена, ты опасная. Ну, короче, давай нам покажем и все, в чем проблема. הישרדות משודרת בחסות מנה, מחלקת נוער אזורית, המסיבות הטובות באזור. ועכשיו, די-ג'יי רום קרמי! אני לא מבין, יש אנשים בקבוצה שלנו שהורסים לכולם. אני חושב שנדיח אותם בהדחה הקרובה, ומה שבטוח הם לא יקבלו מהפרס. לימור, אנחנו אוהבים אותך, אבל עשינו פירמידה בלב. אני פה. לא, עכשיו עומר, אתה עולה לכאן? אורי, רק לעשות רעש. רק לעשות אומר, מה אתה חושב על הקבוצה שלך? וואלה, אחי, הם תותחים, הם שפיץ, הם רצח. אחי, יש לנו נירים פה, זה השייטת. זולי אפילו לא יודע איך באמת לתפוס מנהיגות. הוא סתם כל הזמן מנסה לעשות רעש, לא באמת עושה משהו רציני. עמדנו במשימה, הפירמידה עמדה גבוה, המברניק שהיווה איום חוסל, וכולם חזרו הביתה בשלום. וואלה, כולם היו צהובים במשימה הזאת, אבל זה עשה לי את זה. ארבע ו... וואלה! בייחוד כמו שפישי עושה, מביא לי אבקת חלב לטיול שנתי אחי לעשות נס קפה. אבל בלי סוכר, קפה שחור, איך אפשר לשתות את זה בכלל? תגיד לי, איך אתה קורא לעצמך טורקי? אחי, אי אפשר לשתות את זה, אי אפשר לשתות את זה. איזה מין טורקי אתה? אני לא, אני... אתה לא אמור להיות אסלי, עודי. אפילו את השפה מורדת. אני חצי אחי, אני חצי. בנות שלנו אחי? איזה גרועות הם היו. פח. על הפח. פח.
על הפעם, כאילו, גל ומיקה, אחי, חשבתי שהם יביאו איזה קטע מצחיק, אחי, משהו נחמד כזה, אבל רק עושות טעים על דורון, אחי, על הפרצוף. כן, אחי, נדור שלהם, מה דורון? איפה דורון, אחי? דורון מצחיקה. המצלם? יואו. קיצר, נו. רום הזה, אני לא מבינה מה הקטע שלו. קם לי בבוקר, רוצה לבנות לי פירמידה, ואני ככה, כאילו... קמתי הרגע. לקח לי שעה לשים להם את המסקנה, רק בצד הזה הספקתי, וכבר הוא משך אותי מהמיטה. תשמע, אני אגיד לך את האמת, אנחנו לא מפסידים לי"ב אחת האלה. צהובים, אחי. כל החמודי בוט האלה של המבר חושבות שבזכותם לא ננצח, נראה להם, אה? לא? איזה משוגעים הם, אחי. понимаю, что происходит. Там кто-то с манрак мы добрим, вы мы добрим. Они афили лома вина, бы из-за софа и мы добрим. Там из-за что йод. Я ничего не понимаю, правда. Сейчас сино, а это вот так вот сатит. Иргашти хелек мя куца. Нахон. אנחנו כל הכבוד מהם. הכל הידיים לחצו לי בבטן, בגוף, והרגשתי כאילו שהם מרימים אותי כמו לא יודעת מה. אלוהים! אז בקיצור, הכי חשוב שם ראש של מירה. אם מירה לא חושבת, אז כל התיאוריה של לנה נופלת פשוט. הכל השתמשתי שלמדתי בכיתה א', זה הכי פשוט, הכי קל. מנצחים, הם! נעלה קטרו!